מ-1-10, קורס מדהים. חוויה מהממת. אני ממליץ לכולם לבוא לפה וללמוד, כי זה לי ממש שינה את החיים. קורס ממש חבל על הזמן, מקצועי ברמה גבוהה. מהרגע הראשון כשנכנסתי פה לקורס, חוויתי חוויה עם המורה, באמת לימד מ-0 עד 100. באמת חוויה טובה, ממליץ, מרכז לימודי למקצוע. אחלה מקום, מלמדים טוב, אחלה מורים. קיבלתי את כל הכלים, הסברים לפרטי פרטים. חוויה ממש טובה, חיפשתי הרבה זמן מקום ללמוד באינסטלציה. חוויה היה מהממת, יש מורה 10. מורה, גם אם אתה לא הבנת, הוא מסביר לך והוא גם דואג שהבנת. היה ממש משהו. אחלה חוויה, אחלה צוות, אחלה מורה, שירות עד הסוף. הרגשנו בבית. הלימודים פה מקצועיים, מרצים פה, הניהול פה. עכשיו בעבודה שאני עובד, מרגיש הרבה יותר בטוח, הרבה יותר שלם עם העבודה. מכללה עם מעבדות מעשיות, צוות, מרצים מעולים. אני מאוד מודה למכללה, מאוד ממליץ, זו המכללה, לכל מי שרוצה להתקדם בחיים. מאוד מודה לכם. היום אני בונה בסדר גודל של 1,000 יחידות דיור, ואני אומר לכם, זה אחלה ענף, יש אפשרות להתקדם בענף הזה.